היי אביגייל. היי. הטבע גרם לי. רציתי שקט, רציתי חופש. רציתי להרגיש רוגע וכיף והתלהבות. והיה לי רק חשש אחד מהאנשים. אבל טעיתי וקיבלתי כאן חיבוק חם מכולם. והיה לי כיף ממש. מעולה. ואיך הייתה החוויה? מה החווית? הייתה מדהימה. כאילו, הטבע ו... וכל זה, זה פשוט, זה המקום שלי, זה הבית שלי. ועם שרונה ועם שפת השאלה, זה כאילו, זה כבר לא רק בית, זה יותר כמו ארמון. והיה לי מדהים, היה לי טוב מטוב. אני מרגישה מאושרת. כיף לי. מה הדבר העיקרי שאת לוקחת? את האלמנטים. זה פשוט מרגיש לי שיש לי כאילו ים בתוכי, יש לי שמש מלפניי, עץ כאילו בגב שלי. יש לי טבע משלי שהולך איתי לכל מקום, לא משנה איפה אני, וזכיתי. אז אם יש מישהו שמתלבט אם להירשם לריטריט עם שרונה, היית ברור. כן. ברור. תודה.